כשאת דוחפת אנשים, את עולה על הראשים, ואומרת, לא, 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 סגיד, לא, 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 אמיתי, אמיתי, עכשיו סיפור אמיתי שקרה לי פעם, ליד הבית שלי עומדות שתי מרוקאיות, זה היה לפני פסח, אחת אומרת לשנייה, ים צומצמת, שעה שלמה אני מספרת לך איך הוא מת, ואת אומרת שיהיה בריא. אבל שלך לא בעננים, באולימפוס. עוד סיפור אמיתי, הבת שלי התחתנה, והלכתי לקנות בגדים, לפני פסח זה היה. עמדנו ברחובות שם ליד סלומון, היה עם רמזור אדום. שם מרוקאית באה עם שני סלים, עושה, אחי, קשה, קשה, קשה. אמרתי לה, מה לעשות, החיים קשים? אמרה לי, לא. שם את הסלים, לא, את לא מבינה. הכל עליי, קניות עליי, מישורים עליי, בעלי מופתד, הכל עליי. ובסוף, באים הילדים בערב החג, מביאים לך שש כוסות מתנה, ואומרים לך, ינעי בידיים. וכאילו אלוהים אמר לי, תעלי לקו 14, עכשיו קו 14, שתי תחנות אני בבית. מה זה קריאת מלאכי? כולה רחוב אחד. אבל מה, אני עולה בקושי משלמת, אני צריכה לרדת. אבל כאילו אלוהים אמר לי, תעלי, יש לך בדיחה. אני עולה עכשיו, קו 14 הזה, זה של מושבים. יש שטולי זיים מרוקאי, שטולי תימנים, הכל. אני עולה, שבאה תימניה אחת, אומרת לה, אני מתנדבת! אמרת לה, במה את מתנדבת? תוניזאית אחת ביעה, אני צרפתיה עושה לה, במה את מתנדבת גברת? אמרה לה, אני מתנדבת מועדות, אני רוקמת, ותופרת, ומה הרבה שנה נותנים לנו טיול מתנה. אמרה לה, גם אני מתנדבת, אני מתנדבת עם הכלי שלי, עם התוכי שלי, ועם הבעל שלי. אמרה לה, יופי, יופי, בעל שלך, אני אתן לך מתנה פעם בשנה טיול. בקיצור, מגמגם אחד, הולך לסטימצקי, אומר, שלום, אני רוצה לעבוד פה. אומר, לא, אתה לא יכול לעבוד פה. אומר, לא, למה? בגלל שאני מגמגם. אם אני לא אצליח, תפטר אותי, אפילו עד שלם לי. אמר, יאללה, שיעבוד. אחרי שבועיים, מחר, בריטניקה לנוער. אחרי חודש מחר כמעט אנציקלופדיה העברית את כולה. וואלה, זה מוכר טוב, הוא אומר, איך זה יכול להיות? בוא תספר לי, מה? איך אתה עושה את זה? מה הסוד שלך? הוא אומר לו, אני הלכתי לבית והתקשתי על הדלת, ואני שאלתי אם הם רוצים לקנות או שאני אקריא להם. אותו מגמגם. אותו מגמגם עומד בתחנת אוטובוס באגד שם ושואל את הקופאי כמה עולה לאשקלון? אומר לו 10 לירות. כמה עולה לטבריה? 20 לירות. כמה עולה לבאר שבע? 30 לירות. טוב, תגיד לי לאן אתה רוצה לנסוע, אני אין סלום שלך, תראה איזה תור יש פה. אומר לו לא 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 לא, הוא רופא אמר שאני אדבר הרבה שאני אהיה בריא. אמר לו תפוס לך מישהו ברחוב, דבר איתו, אני אין סלום שלך. לא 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 לא, אם אני תפוס מישהו ברחוב הוא יברח, אבל אתה מוכרח לשבת. אחת הולכת כל בוקר לעבודה דרך חד של חיות מחמד, והתוכי כל בוקר תוכי אחד אומר למכוערת, מכוערת, יום אחד נמאס לה, באה למוכר ואמרה לו, אדוני, זה לא יכול להיות, כל הזמן התוכי שלך קורא לי מכוערת. אומר לה, אם עוד פעם תגיד לו מכוערת, אני שוחד. ואחרת בבוקר אומר לה, גברת, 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 אמרה לו, מה? את כבר ידעת מגמגם אחד עולה לאוטובוס, שואל את הנהג, מה השעה, הוא לא עונה. שוטר אחד עמד בצד, אומר, חילק, זה לא יפה. שעה שלמה שואל אותך מה שעה אתה לא עונה, אז הנהג אומר, שאחר כך הוא יחשב שאני צופק עליו. רבוליטה אחד, בא מלאך המוות לקחת אותו. אמר לו, למה מה קרה תיקח אותי? למה מה קרה? הרג את מלאך המוות במכות שבר. מה קרה? על המלאך המוות למעלה. אלוהים אומר לו, מה איפת רפולטה? הוא אומר לו, מה איפת רפולטה? יותר מה עשתה? אני שברים את הכנפיים, הרג אותי. אלוהים אומר לו, אני מקווה שלא אמרת שאני שלחתי אותך. מרוקאי אחד, מרוקאי אחד. ערב טוב, אנחנו נוכל את הסרט הזה. שרה,
הצלילים בשנות החמישים הם באו לארץ, הם מאוד חבוצים, זה היה אמת בזכותה. מאוד חבוצים. עכשיו הם היו עושים נוטעים עצים, נוטעים עצים בקרן קיימת. ובא המפקח, רואה, איזה חרוצים אתם. אומר לו, מה הסוד שלכם? אומר, אנחנו עובדים בשלשות. אחד חופר, השני שם את השתיל, והשני מחזה באדמה. ככה אנחנו עובדים. באמת קילומטרים ביום, איזה יופי. יום אחד בא המפקח, רואה, אחד חופר, אחד מחזה. אחד חופר, אחד חסר. אומר לו, מה זה? איפה השתים? אומר לו, זה ששוטה לא בא עם הזמן. זה אמיתי. אלי יש לו מצב רוח, או שהוא יורד עליי או שהוא מרומם אותי. כשהוא לא כל כך נחמד אליי, אז הוא אומר לאריה והוא קורדי, איזה מזל שאתה קורדי, לא היית קורדי, לא היית לוקח אותי. גם אחד קיבל אירוע מוחי. אמרו למרוקאי, לך לבקר, לא הלך לבקר. אחרי שנה המרוקאי קיבל אירוע מוחי. אמרו לקורדי, לך לבקר, וואלה, לא הולך, לא בא לאירוע שלי, לא הולך לאירוע. זה שהיא תלמנה שהזמין אותו אחד התעלמן, הזמין את השכן שלו להלוויה של אשתו. אחרי שנתיים התחתן, עוד פעם התעלמן המסכן, עוד פעם התעלמן, עשה לוויה, הזמין את השכן שלו להלוויה. פעם שלישית התחתן, התעלמן, הזמין את השכן. השכן אומר לי, אשתו, איך טובה היו לי? שלוש פעם הזמין אותי להלוויה של אשתו, אני אשתו פעם במפעל. אמר לה, אני רוצה יום אחד לבוא אליך. אמר לו, לא יכולה, אני נשואה. אמר לה, רק יום אחד, אני נשואה. רק יום אחד, בבקשה. הפציר בה, אמרה, אתה יודע מה? טוב, מחר בעלי עובד משמרת קבוע. אמר לה, אבל אם בעלי יבוא, אמר, אל תדאגי, אני ברח. אמר לה, אני גרה קומה שלישית. אמר לה, אל תדאגי, אני אסתדר. הלך שכר ארבע קורים קטנים. אמר להם, קחו סמיכה, תעמדו מתחת למפסת, שאם אני פון שלא יקרה לי כלום, בסדר? למחרת הוא בא, עוד המכנס של החדר, וזה נקישה בדלת. הוא שמע נקישה בדלת, קפץ. היא שמעה נקישה בדלת, פתחה את הדלת, רואה ארבע קורדים קטנים, אמרו לה, תגידי לה, אישו, לא מצאנו סמיכה. אז אמר לו, אם תתראה לי, אני אקפוץ. שני קורדים, זה סיפרה לי היום. לא, נפגעו במעלית ששעת קוראים במעלית. לא, לא, לא. שני קורדים נפגעו במעלית. איך נרצה ממנה מה נעשה? הוא אומר, אל דאגה, נזרוק מזרון ככה טוב, זה. אבל מאיפה נביא מזרון? אין לנו מזרון, מה נעשה? בסוף אמרת, יודע מה, יש לי כרטיסייה. כרטיסייה של האוטו. אומר לו, מה, ומה יצא מזה? אומר לו, תזרוק אותה, יהיה בסדר. אמר, אני אזרוק אותה, יהיה בסדר. זרק, ההוא קפץ, קיבל, מה זה מכה? הגב שלו כמעט נשבר, אומר לו, הנה, אמרת הכרטיסייה שלך. מה הכרטיסייה הזו? אמר לו, מה אתה, מה אני אעשה? נפלת על ניקום. מה הקומותיים? שני אוטוים. שחריה. שני קורדים נוסעים באוטובוס קומותייך. עזרא היה בקומה למטה, חזקאל היה בקומה למעלה. אז עזרא צועק, התחילו לנסוע, עזרא צועק לחזקאל, חזקאל! לא, יחזקאל צועק לעזרא למטה. עזרא, איפה אתם זומרו אלה? אנחנו בעלייה של קסטל. מאיפה אתם נמצאים? אנחנו עוד עודדנו, נעבוד לא פעם. ומה אמרתי שם? הגרודים המרוקאים התקעו במעלית.
תקשיבו. המעלית נתקעה, והעם הארוכאי עצבני וצועק וצובח. שעקורתי יושב בשקט, לא זז. תגידי, לא מעצבן אותך שאנחנו קוראים ככה, אולי תגיד משהו. מה אני אגיד לך? עכשיו שעבר הייתי תקוע 6 שעות מעלת ועמה מדרגות הנאות. אז מה אמר סלם? סלם אמר, איזה חמור לא מולה. אז כל הסיפה לנו מעלת. זה תקורדיות שכל יום שישי סיר ככה של פילן ערב כזה. אני אמרו לך, אני רוצה לנסוע על אמריקה. ניים, האוטובוס? ענה למטוס עם הסיר של הקובה, לקח את הסיר של הקובה, שם ליד הכיסא לידו. עולים הנוסעים, עולים הנוסעים, בא בן אדם אומר, אני זה הכיסא שלי, אומר, הסיר הזה, זה שלי. קיצור, מביאים שוטר, מביאים זה, הבן אדם לא רוצה. בא אחד הנוסעים, אומר, אל תדאגו, אני אדאג. בא לקורדי, לוחש לו משהו באוזן, הקורדי לוקח את הסיר, שם פה כך. והוא יושב, כולם מוחאים כפיים, המטוס ממריא, אומרים אליו, תעשה לי תורה, מה אמרת לקורדי שהוא לקח את הסיר? הסיר לא נוסע לאמריקה. הסיר לא נוסע לאמריקה. הכיסא הזה לא להגיע. כיסא. אז הקורדי הזה, יום שישי, באים כל הקורדים, הילדים לאימא לאכול קובה. יום אחד רחמו לא בא, מה היא תעשה? וואי, חזקאל, רחמו לא בא, כפרה. חייתה לו, קח סיר, חייתה לו, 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 הוא לוקח את זה לאח שלו, אח שלו, אז אם הגיעה, אחר כך היא מרימה עליו טלפון, אומרת לו, ברוני, איך היה הקובה? אמרה לה, אמא, 10, 10, אמרה לו, מה? הבעלים מתפלל בבית נכון, והבן שלי שבריא בדרן, חבל לכם על הזמן. הוא בא מספר דברים, אנחנו מתים לצחוק. בקיצור, לשחר, אורנו שמעיה, אז הוא אומר, אתה יודע, השכן שהוא מספר לעומרי, השכן שלי לא אוהב את הכלב שלי, אתה מכיר את הכלב שלי, החור הצבעוני. אתה לא תחזור הביתה. האמריקאי, מה אתה רוצה? תחזור הביתה. הקורדי, מה אתה רוצה? איך משעמם פה, תביא אותם חדר עליך. חמותי שורגת המון סוודרים לכל הנכדים והנינים, אז הקלות, אז דיברו ביניהם, סבתא שורגת סוודרים מקסימים, מקסים, חבל על הזמן, למה חבל על הזמן? למה? אני כל כך נהנית, חבל על הזמן. אחד רואה חבר שלו, מה זה מלוכלך עם כף רגל ועד ראש? הוא אומר לו, למה אתה ככה מלוכלך? הוא אומר לו, לא עליכם קברתי את חמותי. הוא אומר לו, וככה מתלכלך, הוא אומר, מה אני אעשה? התנגדה. אחד, למה, גודי שדג בזה בשלוש המשלות, שמרצדס הוא רוצה, גודי אחד, גם כן, דג איזה דג יצא, אמר לו שלוש משלות, הוא אומר, אני רוצה BMW, מה המשאלה השנייה BMW, השלישי BMW, טוב תגיד לי, בשביל אתה רוצה BMW שלוש משלות, אבל אתה לא נופני, אני מוכר את שלושה, קונה מרצדס. גודי אחד עלה לו דג זהב, אמר לו, מה אתה רוצה? אמרנו, אני רוצה מיליון דולר. מה אתה רוצה? אני רוצה וילה על החוף. רואים על החוף וילה. מה אתה רוצה דבר שלישי? אומר לו, תשמע, אני רוצה לנסוע לאמריקה, יש לי פחד במטוסים. אני רוצה שתבנה לי כביש מישראל עד אמריקה על הכפרה. הדג אומר לו, תשמע, דג זהב, אתה יודע, זה 11,000 קילומטר. תבקש משאלה אחרת. מה המשאלה?
שנה אחרת. תראה, אני לא עשיתי בגוד במתמטיקה, אתה יכול לסדר לי? אמר לו, תשמע, תחזור לשאלה הקודמת. יש... את ברחת, ברחת. זכריה והסוס. היא זוכרת הכל. מי? זכריה והסוס. כישרון. זה אמיתי הבא. כישרון. אני עבדתי פעם בקריית גת. אני קראתי מישהו שם. עבדתי בקריית גת, בספטיאל. זה משהו. אז היה פעם עיצובים. רגע, רגע, לא שומעים. היה פעם עיצובים בעגל. שעתיים, שלוש. אז יום אחד אני עומדת בתחנה. שניים מזבדיאל בקריית גת צריכים להגיע לזבדיאל. אז אחד אומר לשני, אתה רואה? אמרתי לך, זכריה לא נמכור את הסוס והעגלה, הם לפחות לא עושים שמיעה. זה באמת נכון. אחד עומד ליד בריכה וצועק, כל הכבוד, כל הכבוד. איש אחד אומר לו, מה כל הכבוד, מה קרה? אומר לו, אני יודע שבן אדם נורמלי, מקסימום, מקסימום, שתי דקות יכול להיות מתחת למים. חמותי כבר חצי שעה מתחת למים. אחד, מישהו, זה סיפור אמיתי, סתם. זהו, לא צריך לספר. זה להעיר עם איזה פיל וג'ירפה. השוטר אומר לו, עומד לו ברמזור, אומר לו, תגיד מה אתה דפוק? מה זה? כך מדבר לגן חיות. בסדר, למחורת אותו דבר עם החיות האלה ברמזור. תגיד, אתה לא מבין עברית? הוא אומר, מה יש לך? היום אני אקח אותם לסרט. מה אני אקח אותם לסרט? מה אני אקח אותם לסרט? אחת שמנה מאוד שמנה מאוד שמנה מאוד. אלי, והשלושה, פיקה ואיקאה, הרשת שלי. שלי! שלוש גמליות, אלי יפתה. שלוש גמליות חסרות. שלוש גמליות נוסעות באוטו, נוסעות לאט לאט באוטו בכביש של תל אביב ירושלים.